לסחוט את הפנדל. דילן בטו בנסיקה נדחף שם על ידי גנם. שם שריקה לעבירה. פרקינס לא מדויק, הפועל תל אביב. תקו תישאר במקום ה-11, גם במקרה של הפסד, רק במקרה של ניצחון. בנסיקה משנה כיוון לסונגרן. בנסיקה מאחוריו מקבל עכשיו. ג'אבר חזר להתחמם, הוא הביאה לכיוונו של פיירו. הנה ג'אבר עם נגיעה ראשונה. דיוס שחקן גנם, גנם מצליח לעבור. הנה גופינקל, זהו ליוס. גנם מחכה למסירה, עדיין ליוס חייב היה למסור. הוא ישמח להיכנס. ג'אבר מוצר את ליוס, עדיין לא נכנס למשחק. שם ליוס עכשיו עם 5 ו-6 שחקנים בהתקפה הזו. ג'אבר, סבא, זה צריך להיות ה-1-0, וזה הולך החוצה מהביתה של ג'אבר. בחר. היו לו כבר 2-3 מצבים בתוך הרחבה האמיתיים שלא היו לו במחצית הראשונה. הנה ג'אבר ממשיך ללעתת. אינבינדר איבד את זה, לא הייתה עבירה. תל אביב עולה על הסטטיסטיקה. הכדור יוצא לקרן. כל פעם העונה כשמכבי חיפה כבשה את השער הראשון היא גם ניצחה. זה יקרה גם ג'אבר עכשיו, מלעתת יפה. יואו! הקהל הירוק רוצה לראות. ג'אבר מגיע שוב. כמעט לכל כדור שמסתובב באזורים האלה, כמו ג'אבר מגיע. דיה סבא מחזיר לו. עם דוד עכשיו.